המונים הסתרו על הבתים שלנו, עיקו אנשים, חלק הם חטפו, כמוני חטפו. לא היה הבדל אם יחטפו קשישים או צעירים. זה היה מהלך מאוד מאוד כואב ומחאה. הם מאוד דאגו לצד הסניטרי, שלא נחלה להם חס וחלילה. והיה לנו צמוד רופא שבא כל יומיים שלושה, בא לראות מה קורה איתנו. והחובב לקח על עצמו את האחריות ודאג להביא תרופות, ואם לא היו תרופות, אותו דבר, אז הם הביאו תרופות שמגבילות.